אחרי ששמענו מה עבר עם הקיבוץ מבחינת ההקמה של העסק, התנגדויות, תומכים, מתנגדים. מה שמעניין אותי זה מה קרה לאגו הקיבוצניקי, שפתאום במקום להתעסק בחקלאות ובפלחה, מתעסק בגורמה ובקולינריה, כאילו זה רמת אביב ולא קיבוץ. אז ככה, אנחנו, כמו שאמר צבי לפני, הקיבוץ פתח את שעריו, מכיר יותר דברים שפעם היו רק בפנים, אכלנו מה שעשו לנו וקנינו מה שהיה פה בתוך המערכת, והיום אנחנו יותר פתוחים, יוצאים החוצה, מתערבבים בשנים האחרונות עם כל מה שקורה מסביבנו ומתפתחים ביחד עם זה, עוברים את השינויים. גם הקולינריה הגיעה אלינו, אנחנו מודעים לדברים, ואנחנו כחלק גם ראייה העסקית שלנו פנינו לתחום הזה, כי ראינו שיש בו חלל ואנחנו יכולים, יש בו פוטנציאל כמובן, ואנחנו יכולים גם להשתלב בו. איך עלה בכלל הרעיון של מעדניה? הרי בדרך כלל בקיבוצים יותר הולכים לכיוון של תעשייה, מפעלים, מכונות. טוב, הרעיון של המעדניה בעצם מושתת על אותה פלטפורמה, שזה מטבח קיבוצי, מה שהיה פעם המבנה. כשנכנסתי לעבוד בסוף שנות ה-90, אז בעצם ראיתי בו כפלטפורמה. לקחת את זה ולפתח את זה בכדי שהעסק הזה יוכל להמשיך ולתת שירותים פנימה. סך הכל הקיבוץ הוא כ-160 חברים, ולהסעיד 160 חברים זה לא עסק כלכלי. אז עלה הרעיון להתחיל לייצר אוכל, פעם אחת טוב יותר, פעם שנייה בכמות גדולה יותר, ולהתחיל לשווק אותו. אנחנו יודעים להביא את האיכות של האוכל גם לבית הפרטי היום, בעצם משתווה לכל מסעדה שאנחנו מכירים, שאנחנו אוהבים ללכת, רק במחירים יותר עממיים, סבירים ושווים לכל נפש.